שלום לכם. עד עכשיו למדנו מהן קבוצות. עכשיו אני רוצה שנלמד מה עושים איתן. והדבר הבסיסי ביותר שעושים עם קבוצות הוא בונים עוד קבוצות. הרבה פעמים נוח לנו להגדיר או להבין את המבנה של קבוצה אם אנחנו חושבים עליה בתור משהו שיתקבל מתוך קבוצות פשוטות יותר באיזושהי דרך. והרבה פעמים, כשיש לנו הרבה קבוצות מסובכות, אנחנו יכולים לבנות מהן איזו קבוצה חדשה, פשוטה יותר, שתזקק את התכונות שלהן שמעניינות אותנו. אז בואו נראה אילו פעולות אפשר לבצע על קבוצות. והפעם אני רוצה לדבר על שתי פעולות שנקראות איחוד וחיתוך, והן מאוד דומות אחת לשנייה. בואו ניקח שתי קבוצות כלשהן, A ו-B. נצייר אותן בצורה סכמטית בתור עיגולים, מה שנקרא דיאגרמת ון. העיגולים מצוירים כשהם עולים אחד על השני, כי הרעיון הוא שהשטח המשותף להם הוא מה שכולל את האיברים שמשותפים לשתי הקבוצות. עכשיו, קל להגדיר באופן ציורי איחוד וחיתוך. איחוד הקבוצות הוא אוסף כל האיברים ששייכים לפחות לאחת משתי הקבוצות. חיתוך הקבוצות הוא אוסף האיברים ששייכים לשתי הקבוצות יחד. והנה הכתיב הפורמלי של הדבר הזה. הסימן לאיחוד נראה כמו קערה, והסימן לחיתוך נראה כמו קערה הפוכה. בתוך הסוגריים המסולסלים של האיחוד, אני אומר שהוא שווה לכל האיברים x, כך ש-x שייך ל-a או ש-x שייך ל-b. אני משתמש פה בסימן מקובל ל-o במתמטיקה, שנראה קצת כמו האות v. עבור חיתוך אני אומר שאלו כל האיברים x, כך ש-x שייך ל-a וגם x שייך ל-b, ואני משתמש בסימן מקובל ל-וגם במתמטיקה, שקצת נראה כמו אות v הפוכה. אז כמו שאנחנו רואים, בחרו את הסימונים של איחוד וחיתוך כך שיראו האחד כמו היפוך של השני, וכך גם עבור הסימנים ל-o ול-וגם. זה לא מקרי כמובן, אלא מצביע על הדמיון שיש בין הפעולות הללו. עכשיו, אני רוצה להראות שתי תכונות שהפעולות הללו מקיימות, וכדי להבין מאיפה התכונות הללו באו, בואו נסתכל קודם כל על פעולת החיבור הרגילה של מספרים. ראשית, מה שנקרא חוק החילוף. כשאנחנו מחברים שני מספרים, זה לא משנה מי מימין ומי משמאל, התוצאה היא אותה תוצאה. לתכונה הזו קוראים גם קומוטטיביות של פעולת החיבור, וזו המילה שבה אשתמש בהמשך. התכונה השנייה היא מה שנקרא חוק הקיבוץ. טיפה יותר קשה להסביר אותה. נניח שאנחנו מחברים 3 מספרים ולא 2. כלומר, מפעילים 2 פעולות חיבור. האם זה משנה איזה מהפעולות נפעיל קודם? אני משתמש בסוגריים כדי לסמן מה מופעל קודם. הפעולה שבתוך הסוגריים היא הראשונה, וזו שמחוץ לסוגריים היא השנייה. חוק הקיבוץ אומר שזה לא משנה איזו פעולה מופעלת קודם. לתכונה הזו קוראים אסוציאטיביות של פעולת החיבור. ייתכן ששתי התכונות נראות יותר מדי מובנות מאליהן, אז בואו נראה איך הן נשברות עבור פעולה אחרת, פעולת החיסור. למשל, 5 פחות 3 שווה 2, אבל 3 פחות 5 שווה מינוס 2, אז ברור שאין קומוטטיביות. ו5 פחות 3, כל זה פחות 2 זה 0. אבל 5 פחות התוצאה של 3 פחות 2, זה בעצם 5 פחות 1, כלומר 4, וזה מאוד לא 0. אז גם אסוציאטיביות אין. איך זה קשור לאיחוד וחיתוך? פשוט מאוד. הנה הטענה שלי. איחוד וחיתוך של קבוצות הן פעולות קומוטטיביות ואסוציאטיביות. בעצם יש כאן 4 טענות שונות להוכיח, ולא הוכיח את כולם, הוכיח את הראשונה וכל היתר מוכחות בצורה דומה. כדי להוכיח ש-A איחוד B שווה ל-B איחוד A, אני אשתמש בהכלה דו-כיוונית. אני רוצה להראות שאם איבר שייך לקבוצה באחד האגפים של השוויון, הוא שייך גם לקבוצה באגף השני שלו. אז אני אניח ש-X שייך ל-A איחוד B. מכאן נובע, על פי הגדרת איחוד, ש-X שייך ל-A או ש-X שייך ל-B. ועכשיו
אפשר להשתמש בכך ש-או זה משהו קומוטטיבי. טענה מהצורה P או Q היא נכונה אם אחד מהצדדים שלה נכון, ולא משנה אם זה הצד הימני או השמאלי. ולכן הנכונות של X שייך ל-A או X שייך ל-B גוררת את הנכונות של X שייך ל-B או X שייך ל-A. וזה שקול על פי הגדרה ל-X שייך ל-B איחוד A. סיימנו. נראה פשוט מדי. ובכן, זה בגלל שהקומוטטיביות של איחוד נובעת ישירות מהקומוטטיביות של הקשר הלוגי או שמגדיר איחוד. באופן דומה, גם הקומוטטיביות של חיתוך תנבע מהקומוטטיביות של וגם, והאסוציאטיביות בשני המקרים גם כן תנבע מהאסוציאטיביות של או ושל וגם. אז בעצם אנחנו לא מוכיחים פה דברים מאפס, אלא מתבססים על תכונות קיימות. וזה דבר נפוץ מאוד במתמטיקה באופן כללי. זהו להפעם. בפעם הבאה נכניס עוד פעולות על קבוצות למשחק. נתראה אז.